חרקים. כולם הלכו. חרקים. אפשר לצאת. כן, אנחנו חרקים. בואו נתחיל. חרקים חיים בבית, ואתם כלל לא יודעים, כי אנחנו מתחילים לחגוג רק כשאתם יוצאים. קשקשן ירבפח זבל מכין לו עבותו, זהריר הידענית מגדת עתידות, היא יודעת הכל אחי, רולי משתדלת אך זה לא תמיד יוצא, חטיפי מבשל נפלא ואף לי מרוצה, חבורה אדירה, בק בראש זה לא נורא, בק בראש בוא נפגוש את כולנו, בק בראש! אדון גריז, לפניך מונחות עכשיו שלוש קערות. בכל קערה יש אוכל מסוג אחר. אתה צריך לזהות את המאכלים לפי הטעם והריח שלהם. הסרט הדוק מדי, אני לא מרגיש את הראש. זה לא נורא. עכשיו, בוא נבדוק שאתה לא רואה כלום. כמה רגליים אני מרים באוויר? שלוש? יופי, הסרט על העיניים עובד. רחרח קערה ראשונה. זה בצל? לא, זה בית השכי שלי. אוי, סליחה. אה, זה ממתק. מאוד ישן. יש לו טעם של עלים רקובים ושל קורי עכביש. זה המרשמלו שזרקתי לערימת הזבל? כן, יפה מאוד. אני אוכל אותו. היי, חכה, אל תתמלא אחי. יש כאן עוד הפתעות טעימות. מספר 2. בסדר? או, וואו, זה מצוין, זה מזכיר את האוכל של אמא שלי, זה אגס רקוב. היי, שניים מתוך שלושה, וואו, אתה ממש מצטיין היום, אחי. בסדר, האחרון. אני לא יכול לחכות. מעניין מאוד, ניחוח קל של חטיף גריל מטובל. מאוד פריך, קצת מלוח, מזכיר טעם של עצות רקובות. זה די מוכר. לא יודע, תגלה לי. ציפורניים מהרגליים. היי, אחי, הייתי צריך לדעת, אני אוהב לאכול את ציפורני הרגליים שלי. אה, אבל זו הפתעה, אלה ציפורני הרגליים שלי. היי, אחי, זה כבוד גדול בשבילי. זה בסדר, אני תמיד אומר, מה ששלי, שלך. זהרירה מספרת עובדות מדהימות. תשמעו דבר מדהים. ידעתם שהלשון שלכם מכוסה בהמון פקעי טעם? פקעי הטעם מאפשרים לכם לטעום אוכל ולהרגיש אם הוא מלוח, מתוק, חמוץ ו... אה כן, מריר. לידיעתכם, לזבוב יש עברי חוש טעם על הרגליים שלו. לו אצלכם זה היה כך, תחשבו איך הייתם מרגישים לו הייתם דורכים על דבר מגעיל. בגן החיות, כמה נחמד להיות. כל כך נהניתי בגן החיות, אהבתי בעיקר את הקופים. ואת הגורילה המצחיקה שהעיפה את חטיפי לערימת הגללים של הפיל. או, אבל בבית החרקים זו הייתה טעות גדולה להאכיל את הפרעושים. אני חושב שהם הקימו מושבה על הגב שלי. אוח, זה מגרד בדיוק שם, באמצע. אוח, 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 כן, בדיוק. קצת למעלה? או, כן, עוד קצת. אוח, זה נהדר. כן. יכולתי לעשות כמובן אבטיה, אבל כבר עשיתי אחת לפני חודש. כל כך מגזימים בעניין הזה של ניקיון אישי. טוב, הגיע הזמן לארוחת 10. זה באמת דבר מעניין. לזה בהחלט לא ציפיתי. מתברר שיש בבון בתוך הכיור שלי. והנה מגיע אתלט מספר 17, חטיפי אלוף העולם לשעבר. גש למקומך חטיפי, תחרות הדיפת קרוב ניצנים. למקומות, היקון, זרוק. טוב,
תודה, תודה, כן, זה שיא עולמי חדש. עכשיו בואו נראה את ההילוך החוזר. איפה הייתי? כן, הכנת שפודים. זמן לזלול! מתחילים. חתיכות מלפפון, עגבניות שרי, סוכריות מרשמלו, תפוח חתוך וגבינה. כן, וכמה שפודים. עכשיו צריך להשחיל חתיכה מכל דבר על השפוד. זה החלק הקשה. ואז מגיע החלק הקל. מושכים כל חתיכה ואוכלים אותה. ממש טעים. לא תיארתי לי שהבבונים נוחרים כל כך חזק. טוב, זה לא משהו שחושבים עליו לעתים קרובות. הוא כנראה עקב אחריי מגן החיות. הוא די חמוד בעצם. העיניים האדומות שלו, בתי השחי הגדולים והסעירים, הריר שנוזל לו על הסנטר. הוא מזכיר לי את חטיפי. פיכס, אף לי, איזה סרחון. אמרנו לך לעשות את זה בחוץ. קשקשן, אני רוצה לשתף אותך במשהו. מכירים את ההמצאות שלך. אני לא מוכן שוב לפוצץ יבלות ברגליים. לא, זה לא זה, הן כבר עברו. אז מה העניין? אני לא בטוח מה הדרך להגיד לך את זה. נסה לחבר כמה מילים למשפט אחד. בסדר. קשקשן, יש בבון בכיור שלי. אתה מתלוצץ. היי, אתה לא. זה בבון. זה בבון תינוק. לא אכפת לי גם אם זה בבון בוגר עם חיוך מקסים וצמות בשיער. אסור לך להחזיק בבון בכיור. למה? הוא צריך להיות אצלי בפח. למה שלא יהיה שלי? הוא עקב אחריי מגן החיות. הוא מאוד משעשע. או, שלום בבון קטן. רוצה לשחק איתנו? אני לא אוהב את המשחק הזה. אני חושב שהוא רעב. יש לנו בננות? לא, אבל יש טוסטים. זה יהיה מצוין. רוצה חמת בוטנים או ריבת חלב? נראה לי שזה ריבת חלב. אתה תשעשע אותו ואני אכין לו ארוחה. ילד טוב. תרגע. היי, שים לב לשיער. היי. כן. מה אתה אומר על זה? על מה? איך גורמים לבואש שיפסיק להריח? אני לא יודע. איך באמת גורמים לבואש שיפסיק להריח? סותמים לו את האף. ריח הוא דבר חשוב מאוד. במשך מאות שנים השתמשו בני האדם בבשמים כדי שיריחו יותר טוב, או יסתירו את העובדה שהם לא התרחצו המון זמן. גם בעלי החיים משתמשים בריח שלהם כדי להיות מושכים יותר, או כדי לדחות. הבואש מתיז סילון ריח מסריח על האויבים שלו כדי להבריח אותם. יש כאלה שאפילו לא צריכים לעשות את זה. טוב. שלושה טוסטים חמים מלחם לבן עם ריבת חלב. אי אפשר להוריד את הקטם הזה. זה ממצטות. זה משאיר קטם נוראי. חוסר אחריות. אחד הדברים שאני הכי אוהבת לאכול זה תותים בקצפת. אבל לא חייבים לקנות את התותים אצל הירקן. אפשר לקטוף תותים ישר מצמחי התות. מגיעים אל חלקת התות ולוקחים סלסלה מהמוכר. אז אפשר ללכת ולאסוף תותים כמה שרוצים. כדאי לקטוף כמובן את התותים הבשלים. תשתדלו שלא לאכול יותר מדי בדרך, שלא תחטפו כאב בטן. קטיפת תותים יכולה להיות עבודה קשה. התותים צומחים קרוב לאדמה ומתחת לעלים, כך שצריך להתכופף כדי להגיע אליהם. תראו את התותים האלה, נכון שהם נראים טעימים? אחרי שאוספים די תותים, לוקחים אותם אל המוכר, והוא שוקל אותם. משלמים לו לפי המשקל, ולוקחים את התותים הביתה. בק בראש! תואמים בלשון, מריחים מהאף,
כן מהאף, כן מהאף. תואמים בלשון, מריחים מהאף, כן מהאף, כן מהאף. רגע, ומה עם האף שלי סתום? זו בעיה. במקרה כזה אי אפשר להריח כלום. אז אולי תקנח את האף לשם שינוי. אה, בסדר. אפשר להמשיך? תואמים בלשון, מריחים מהאף. תואמים בלשון, מריחים מהאף. תואמים בלשון, מריחים מהאף. תואמים בלשון, וכך בדיוק צריך להיות. לו זה היה הפוך, היינו מריחים דרך הפה ואוכלים בעזרת האף. זה היה מוזר. תואמים בלשון, מריחים מהאף. כן מהאף, כן מהאף. תואמים בלשון, מריחים מהאף. כן מהאף, כן מהאף. תואמים בלשון, מריחים מהאף. טוב, אני חושב שאשאיר את הבבון לשחק בעצמו. יש לו ריח לא כל כך טוב, ריח של בבונים. אני אכין משהו שאפשר לתלות בכיור כדי שיריח טוב יותר. מה בפח? לוקחים תפוזים טריים להכנת מפיצי ריח. קושרים סרט צבעוני סביב לתפוז. ככה, איזה יופי. ואז תוקעים חתיכות ציפורן, שזה תבלין ריחני, בקליפת התפוז, כדי להפיץ את הריח. אם נתלה את מפיץ הריח הזה, ניפטר מריח הבבון המסריח. ולתפוזים יש... ריח של תפוזים. מוצא חן בעיניכם? בכל אופן, לא תקבלו אותו. תכינו אחד לעצמכם. ראיתם פעם כלב שנקרא כלב גישוש? לכלב הזה רגליים ארוכות, פרצוף מקומט ואוזניים ארוכות ונפולות, והוא נראה מאוד עסוק. חוש הריח שלהם כל כך חזק עד שהמשטרה נעזרת בהם לחיפוש אנשים. עקב אחריי כלב גישוש לפני כמה ימים, אבל הצלחתי להתחמק ממנו כי קפצתי לפח אשפה. הנה, קח, ותשתדל לאכול בנימוס. הוא נהנה מהארוחה? הקרואסון נתקע לו בין השיניים, אבל את התולעים הוא בלה. איפה נחזיק אותו? מה רע במקום שלו עכשיו? לא מתחשק לי להתקרבל בסמיכה עם בבון צעיר. השערות שלו ייכנסו לי לאף. אתה חושב שאמא שלו מתגעגעת אליו? לא, היא ודאי שמחה שיש לה קצת שקט. הנה חטיפי בא. אוי לא, אני יכול להסתדר עם חיה מסריחה, אבל לא נוסף על חטיפי. קצת מסריח כאן, כדאי שאפסיק להכין מאכלים מירקות רקובים. שלום חטיפי, יום נפלא. באמת? הייתי תקוע במטבח כל היום ולא שמתי לב לזה. מה? אוי, סליחה, זה הייתי אני. אכלתי מהר מדי קרובית וזה תמיד גורם לי לגהק. כן, אסור לאכול מהר מדי. תשתדל לאכול במזלג וסכין, לא בקשית. אני אנסה, כלומר, טוב. או, זה שוב מתחיל. עכשיו בגלל הבצל. חטיפי, אתה לא צריך לעשות משהו? אתה לא צריך לבשל משהו? אה? שכחתי לגמרי. הצלי, הוא מתבשל משלשום. הוא ודאי כבר מוכן. זה היה קרוב. הוא כמעט גילה את שלגיה שלנו. שלגיה? כן, שלגיה, הבבון. זה השם הכי לא מתאים בעולם לבבון הזה. בוא כבר, צריך לקנות חיתולים. מה, אתה עדיין משתמש בהם? לא, לא בשבילי טמבל, בשבילו. שלגיה. תשמע, תשמע, תשמע. מה? מה זה ירוק אדום בטעם אבטיח? לא יודע, מה זה ירוק אדום בטעם אבטיח? זה אבטיח. החתולה! מהר, מהר, מהר! השוק הזה מסריח במיוחד. זה זנגוויל, שהוא בעצם שורה של צמח. וזה שום, מאוד מסריח. או, הנה בצלים, גם להם יש ריח חזק. וזה צ'ילי, הוא נראה יפה, אבל זה סוג של פלפל חריף מאוד.
אלה נראים קצת יותר מתונים. אלה יסבי תבלין. זה תבלין שנקרא גד. זאת פטרוזיליה. זה שמיר. או, והנה מנטה. תמוללו אותה בין האצבעות ותריחו. זה ריח נפלא. לפעמים אפשר לראות תבלינים ועשבים שייבשו אותם או תחנו אותם לאבקה. פלפל ורוזמרין, אבקת שום ואבקת בצל, אבקת חרדל ואבקת שילי חריפה. ומה עושים בכל אלה? מוסיפים קמצוץ מהתבלין שרוצים לרוטב הפסטה. בתיאבון. בח בראש! איזה סרחון, מאוחר מדי לחתל. כן, הוא כבר עשה מה שעשה. כך, תחתל את עצמך. אוף, נמאס לי מהבבון הזה. הוא מאוד מסריח, נכון? ורק אתמול ניקיתי את הכיור. בוא נחזיר אותו. תגיד לו אתה, אני לא אוהב את המבט שלו. טוב, בסדר. שלום בבון. החלטנו שבעצם אנחנו רוצים לקבל שוב את הכיור. הוא לא מוכן להקשיב לי. טוב, תן לי לנסות. עכשיו, תקשיב טוב אדון בבון, זה הכיור שלנו ואנחנו רוצים אותו. אתה יכול לקחת את הטוסט, אבל תסתלק מכאן תכף ומיד. תפסיק, די בבון רשע שכמותך. הוא לא מוכן להקשיב לך, לך לקרוא לחטיפי. זה נורא, חטיפי, אנחנו צריכים אותך. הבבון הקטן הזה מאוד חמוד וגם מאוד עדין. כן, אתה יודע מה זה לבן, שעיר ומכה על החזה באמצע מאפייה? לא, אני ממש לא יודע מה זה לבן, שעיר ומכה על החזה באמצע מאפייה. קוף שנשפך עליו קמח. בדרך כלל, כשקליפת בננה נופלת לתוך מקפה פירות, זורקים את הכל לפח. אבל במקרה הזה נראה לי שזה דווקא יוסיף טעם. חטיפי, יש שם בבון! הוא בא אחרינו והוא בכיור חונק את קשקשן! חכה רגע, תרגע, טוב? ברור שמשהו לא נעים מציק לך, אז תנשום נשימה עמוקה ותספר לי מההתחלה. קשקשן בצרות! כן? הוא עומד ליד הכיור? כן? ובבון תופס אותו! כן? מה? ואתה חייב להציל אותו! מיד! תסמוך עליי, אני יודע לטפל בחיות פרא. הייתי פעם מורה. בוא איתי, אני אראה לבבון הזה. אני בא. או, חטיפי בתפקיד טרזן. זה יהיה מעניין. אוי לא, אולי איחרנו? תראה, הפנים של קשקשן כבר כחולים. באמת, הם תמיד כחולים. עכשיו תעזוב אותו תכף ומיד או שאני אכה אותך. חטיפי, אל תכה אותי. לא אותך, טיפשון, דיברתי לבבון. תעזוב אותו מיד! הוא הבין אותך! זה לא מה שאתה אומר, אלא איך אתה אומר את זה. הוא מבין מי כאן המפקד? חצוף! אני לא מרגיש את הראש. הוא עדיין שם? כן, מכוער כתמיד. אם אתם רוצים חיית מחמד, אולי תיקחו דג זהב. הוא עקב אחריי מגן החיות. אז שיחזור לשם. אין לי שום התנגדות. אני אתקשר לגן החיות, ואתם תניחו לו. אני לא מתכוון להתקרב אליו. האמת? אני אתגעגע אליו. הוא הביא משהו לבית הזה. כן, ואפשר להריח את זה בכל מקום. קדימה, נפתח את כל החלונות. בסדר. להתראות בבון. ניפגש בגן החיות.